משלחת זקה כאן בערי אלפים בצרפת, משימה מורכבת לאתר את השרידים של הישראלי מר באום, ביחד עם כל שאר הנספים. אנחנו נעזור גם לצרפתים וגם לגרמנים בעבודת הסריקה המורכבת. אנחנו פה בחפ"ק התקני מחכים לאישור כדי להיכנס לתוך הזירה. כמו שאתם רואים, יש לנו שלג, נזק אוויר קר מאוד. אנחנו פה עם כל הציוד הלוגיסטי, מקווים בשעות הקרובות לתת מענה ראשוני והערכה ראשונית על מה שקורה בתוך זירת האסון.